בשבוע שעבר, כשנפגשנו כאן, האנושות עסקה במרדף אחרי פוקימונים, ודיברו על איזה רב אחד, אייל קרים, סליחה שאני ככה באמת באיזה שיעור היסטוריה. מאז, יום חמישי בלילה, פיגוע בניס, פיגוע של דאש, מושג שלצערנו בעברית אנחנו מכירים, פיגוע דריסה, ופעם ראשונה צריך לתרגם אותו לצרפתית. אני הייתי באולפן בשידור חי, בתוכנית סיכום היום, תוכנית הלילה, כשפתאום אומרים לנו באוזניה את המשפט, יש עדכון של אלעד שמחיוב. אלעד שמחיוב זה הכתב, מה שנקרא שליחנו באירופה, ופתאום קלטתי שפעם תמיד היה משפט שהכי מפחיד אותך לשמוע, תוך כדי שידור, שאתה ככה עוסק בעניינים שאתה תכננת מראש את התוכנית, את מה שנקרא הליינאפ, אז אתה עובר מנושא לנושא, ופתאום באוזניה, כשאומרים לך, צריך לפנות למשה נוסבאום. זה בעצם, אתה אומר, אוקיי, קרה משהו, אתה דואג, דואג כמגיש, דואג כאזרח, דואגת כאימא, זה גם אף אחד לא אומר משה נוסבאום, הכינוי של משה נוסבאום זה נוסי, שאני לא יודעת אם אתם יודעים, אבל הוא מכונה נוסי. אז אם אומרים לך באוזניה, לפנות לנוסי, אתה תמיד בלחץ. ובתקופה האחרונה זה יותר ויותר לפנות לאלעד שמחיוב. כלומר, מה שקורה באירופה, הנתונים, מבחינת טרור, בגלל הטרור האחרון כאן לצערנו, בערך כ-50 הרוגים, רק בצרפת, בשנה האחרונה, יותר מ-200 הרוגים באירועי טרור שונים. וכל פעם איזו נקודה אחרת על היבשת הזאת בוערת, אז זה קרה בשביל מאז הפגישה האחרונה שלנו. יום וחצי למחרת, טורקיה מתהפכת ומתהפכת בחזרה. מי ששומר שבת מבחינתו, כל אותו דבר. נכנסנו לשבת עם ארדואן, יצאנו משבת עם ארדואן, אבל היה שם דרמה, קום יצאי מתוך ההפכה, ככה, במהלך השבת, והמהפכה בטורקיה נכשלה, אבל מהפכה אחרת הצליחה, מהפכה בתחום הטלוויזיה. מה שעבדתי בו בשבוע שעבר, ומה שאני עובדת בו עכשיו, אחרי מה שקרה בטורקיה, זה לא אותו מקצוע. שוק הטלוויזיה השתנה דרמטית, מהפכה ראשונה שבה כל אחד הוא ערוץ, כל טורקי שידר, ומה שמעלה את השאלה מה בכלל המשמעות של טלוויזיה, אם כל אחד הוא טלוויזיה מהלכת, זה לא הנושא שלנו, אבל זה, בוא נגיד, יותר האופק התעסוקתי שלי הולך והופך להיות בעייתי, אם כולם כבר עובדים במקצוע הזה במילא, אבל זה בהחלט נקודה גם מרתקת שהתרחשה בשבוע האחרון, וכמובן, רב מחליף רב, הרב יגאל לוינשטיין, נתניהו בקרבות נגד התקשורת, גם אפשר להגיד כרגיל, ולפני שנכנסתי לכאן, שמעתי בחדשות על זה שהייתה תוכנית בגלי צהל על המשורר הפלסטיני, הנודע מחמוד דרוויש, ומחר מפקד גלי צהל בדיון אצל ליברמן, דיון דחוף על עצם קיומה של התוכנית הזאת, ואני רוצה להגיד ברוך השם, ברוך השם על הלוז השבועי הזה, על הליינאפ השבועי הזה שלנו כאן בארץ, שירבו שבועות כאלה, כי רק לפני 3 ימים, כמה מאות מטרים מפה, יום ראשון על הבוקר, נתפס מחבל עם 3 מטעני צינור בחיליו, בחור צעיר בן 20, בפינת קינג ג'ורג' יפו, כן? אנחנו מכירים היטב, יכול היה להיות לנו לוח שידורים ולוח דיבורים ופטפוטים אחר לגמרי השבוע. וכשאתה שומע את פס הקול הזה ומסתכל על הפרשה, באמת באמת כרגיל, זה לא, אני מרגישה שזה, יש כאלה שעושים את זה בצורה מאולצת, כאילו אתה קודם יורך חץ, ואז אתה מסמן את העיגול, כאילו, אבל לא, באמת שאתה קורא את הפרשה, היא כולה כולה עוסקת בשיח ציבורי, ובדעות, ובסובלנות, וסבלנות, ובקנאות, וברוח. ופרשת פנחס היא אגב השנייה הכי ארוכה בתורה. הפרשה הכי ארוכה היא נשוא, פרשת פנחס היא השנייה הכי ארוכה, היא באמת קדושה בנושאים שכולם בוערים ואקטואליים, ומעלה לנו לתודעה הרבה חומרי חיים. ננסה להספיק לעסוק ארבע נקודות הערב, 4 נושאים, והבטחתי לכם לפתוח באיזושהי הצהרת הון כבר בהתחלה על מה הולכים לדבר, ובגדול נדבר על בני קורח שמלמדים אותנו שאפשר לתקן, על בני אהרון שמדברים על אש זרה, על בנות צלופחד ועל בני משה. אבל אני רוצה להתחיל, סליחה רק רגע, אני רוצה להתחיל בסוג של, אפילו אפשר להגיד סקופ, שמתברר לנו במהלך הפרשה, סקופ שפותח אותה, מבחינתי הוא 4 מילים אולי הכי אופטימיות בתורה, ממש ככה, הכי אופטימיות בתורה. זה מוזר, אבל רק עכשיו אנחנו מגלים בדיעבד מה קרה שם בפרשיית המחלוקת עם קורח. ובני קורח
לא מתו. ככה אומרת לנו פרשת פנחס באמצע המפקד. כלומר, היא מתארת סוג של ספירה, סוג של מניעה מחדש של כל המשפחות ושל כל השבטים, ובכל זאת היא מקדישה 4 מילים שלמות כדי להגיד לנו שבני קורח לא מתו. ואנחנו נזכרים בסיפור הדרמטי המטלטל הזה, קורח, שכל כל מה שאנחנו זוכרים עליו זה שהוא נבלה באדמה, הוא קם נגד המנהיגות של משה ושל אהרון, ביקש למלוך, ונעלם כולו, קורח וכל הדתו, הם שם וזכר, הם סמל לעניין כזה. ופתאום באה התורה ואומרת, לא, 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 בני קורח לא מתו. ורשי גם מסביר מה קרה. הם היו בעצה תחילה, ובזמן המחלוקת הרהרו תשובה בליבם. המסר הוא בעיניי אדיר. אתה יכול להיות בשיא המחלוקת, האדמה כבר, האש בוערת מסביב, התבערה, אבא שלך הוא ראש המוחים, ובכל זאת, אם אתה ברגע האחרון מחשב מסלול מחדש, אתה יכול לצאת מזה, אתה יכול לעשות רוורס, למרות שזה כבר נראה די אבוד. כמה זה מפתיע אותנו שהם לא מתו. מה זאת אומרת? זה המסלול הברור. אתם הייתם אמורים למות שם עם כולם. לא. אפשר לעצור באמצע התנופה, אפשר להחליט לחשב מסלול מחדש. והפרשה ממשיכה למנות, ממשיכה במפקד, ואז מגלה לנו עוד נקודה, ידענו אותה כבר, אבל אם, אני חושבת שיש פה איזו הנגדה, תורה מזכירה לנו שיש שניים שכן מתו. לאהרון, זה מפקד, אז סופרים את כולם, לאהרון יש 4 ילדים, נדב, אביהו, אלעזר ואיתמר, והפרשה שוב מקדישה זמן כדי להגיד כמה פסוקים אחרי בני קורח לא מתו, נדב ואביהו מתו, בהקריבם אש זרה לפני השם הלכה. הילדים של קורח, הרשע, המרושע, שכולו גאווה וכבוד וג'ובים וכסף, לא מתו. הילדים של אהרון, הכהן, הצדיק, מקרב הבריות, הרוחני, מתו. רק תחשבו מה דיברו בסלון של כל משפחה כזאת. איזה דיבורים שמעו הבנים של קורח? בסלון, לפני השינה, כשאבא ואמא מדברים במטבח וחושבים שהילדים לא שומעים כי הילדים של קורח במיטה. מה הם שומעים? וואי, מגיע לי, ומשה לוקח לי, ואהרון לוקח לי וכולי. והילדים של אהרון באותה סיטואציה, מה הם שומעים? רק איך אני מפייס בין כולם, ומסדר ומשיב את הלב של ההוא לאהוב את ההוא, ואיש בין איש לאשתו, בין אדם לחברו. ובכל זאת, זה לא אומר לגבי התוצאה החינוכית האוטומטית במרכאות. אז יש פרשנים שכמובן, כמובן לוקחים את זה לכיוון האדיר של הבחירה החופשית. זה פסקה שמדברים עליה הרבה פעמים בחודש אלול דווקא. אבל שווה להיזכר בה גם באמצע התמוז. אני חושבת שזה מאוד מאוד מנגיד לנו בפרשה הזאת את העוצמה של כל בן אדם, לא משנה מהוריו, מאיפה הוא הגיע, לבחור בטוב או לבחור ברע. אומר לנו הרמב״ם, אם היה לי כסף זה הייתי עושה באיילון לשים את זה, במקום מה שיש שם היום, זה הפסקה בעיניי, הפסקה שורש של היהדות, הבחירה החופשית העצומה שיש לכל אדם, ואם זה לא היה הרמב״ם כותב, אז היינו אומרים, הוא כזה או הוא כזה, אבל עומד רבי משה בן מימון ואומר, רשות לכל אדם נתונה, אם רצה להטות עצמו לדרך טובה ולהיות צדיק, הרשות בידו, ואם רצה להטות עצמו לדרך רעה ולהיות רשע, הרשות בידו. אל יעבור במחשבתך, דבר זה שאומרים, אל תעלבו, טיפשי אומות העולם ורוב גולמי בני ישראל, אלה טיפשים ואלה גלמים. מה הם אומרים? שהקדוש ברוך הוא גוזר על האדם מתחילת בריאתו להיות צדיק או רשע. אין הדבר כן, ולמי שלא הבין את הרמז, אלא כל אדם ראוי לו להיות צדיק כמשה רבנו, או רשע כירובעם, או חכם, או שחל, או רחמן, או אכזרי, או קמצן, או נדיב, וכן שאר כל הדעות. ואין לו מי שיכפהו ולא גוזר עליו ולא מי שמושכו לאחד משני הדרכים, אלא הוא מעצמו ומדעתו נוטה לאיזו דרך שירצה. ואם לא קלטנו את הרמז, ודבר זה עיקר גדול הוא, והוא עמוד התורה והמצווה. פרשת פנחס, שוב אם נתמקם, זה ערב הכניסה לארץ, בסוף 40 שנות נדודים במדבר, מזכירה, למרות שחשוב מאיזה שבט אתה ומאיזה משפחה, ואנחנו כל אחד שם מיוחס לקבוצה מסוימת, עדיין אתה יכול לבחור להיות בן קורח או להיות בני אהרון. אבל בוא נגיד שבסדר, לדבר על בחירה חופשית זה מאוד מאוד גבוה, ואפילו גם קצת מאורפל, זה יפה. זה באמת טקסט מדהים, אני חושבת, ומאוד מאוד מעצים.
אבל איך מורידים את זה לתכלס? כאילו, ברמה הפרקטית, אוקיי, מה אני עושה עם זה מחר בבוקר? אז מחר בבוקר זה בדיוק המילים. זה פה, פה הפתרון. מה עושים עם זה מחר בבוקר? סימן שאלה? מחר בבוקר, סימן קריאה. ואני אסביר, זה נשמע לכם סינית. המילה בוקר היא חלק מהמפתח להבדל בין בני קורח לבין בני אהרון. בן אדם, אתה רוצה להינצל ממחלוקות, משטויות, מבזיזות, ממהירות? יש פרשנים, הרש"ר הירש, הרב שמשון רפאל הירש, לפחות אני ראיתי את זה אצלו, אבל ראיתי את זה בעוד כל מיני מקומות, אצלו זה מאוד מאוד בולט. הוא אומר, לך למקור, לך לשורש, תבדוק מה הציל את הבנים של קורח, והוא שולח אותנו לפסוק שבעיניו הוא המפתח להכל. הפסוק הזה הוא מפתח בעיניו לכל הסיפור. וישמע משה, אנחנו חוזרים למחלוקת שעומדים קורח וכל הדתות, דורשים את ההנהגה, טוענים כל העדה כולם קדושים, שוויון לכל, ומשה שומע את זה, נופל על פניו, מה הוא אומר לקורח ולכל הדתו? בוקר. בוקר, ויודע השם את אשר לו, ואת הקדוש ויקריב אליו, ואת אשר יבחר בו יקריב אליו. בוקר. אומר הרב שמשון רפאל הירש, זה מה שהציל את בני קורח. לישון על זה לילה, לחכות, להמתין. אתה בשיא האקשן, בשיא התגובה, בשיא המריבה, בוקר. יש להמתין, הוא כותב. יש להמתין. עד שיפנה היום, ויהי ערב, וגם בוקר. יש לתת להם זמן להתיישב בדעתם. ובייחוד יש להניח אותם לעצמם בשעות המנוחה וההתבודדות של הלילה. בשעות אלה, כל אחד קרוב אצל בני ביתו, והוא פנוי לירורי ליבו. ובאותו זמן, הוא גם רחוק מהשפעת חברים מסיתים. כך ברגע ההכרעה חזרו בני קורח למוטב, וכך ניצלו מן האבדון שנגזר על אביהם. האם שמעתם פעם מישהו בלהט של ויכוח אומר, תן לי לישון על זה? מישהו פעם שמע אימות שבו מישהו אומר, רגע, אני רוצה להרהר, אני רוצה לחשוב, תן לי לספור עד 10, תן לי לספור עד 3. יש לנו ידיד ששמו אבי רט, הוא איש חינוך, איש תקשורת, שלפני שנים עשו לו אודישנים, מבחנים, להצטרף לצוות של תוכנית, זיכרונה לקולניות, פה פוליטיקה. את התוכנית כזאת זה מאוד צעקנית בערוץ הראשון, בילדותי, והוא היה במבחן להתקבל לצוות התוכנית, ושאלו אותו שם כל מיני שאלות, ועשו איתו כל מיני טסטים, כל מיני ניסיונות, וכשהוא שאל אותם, מה בעצם אתם מצפים ממני, אמרה לו שם איזושהי עורכת, המטרה שלי היא שאתה תוציא מאנשים משפטים שכשהם ילכו הביתה הם יתחרטו שהם אמרו אותם. איך ההגדרה? תוציא מבן אדם משפט ששהוא ילך הביתה הוא יתחרט שהוא אמר אותו. לא, בוקר. בוקר ויודע השם, אני אחשוב, אני אתנסח, יש לי, אני בכובד ראש, ואז אני גם אנצל מלמות באדמה יחד עם קורח וכל הדתו. לכן בני קורח לא מתו. המציאות קוראת לנו להגיב עכשיו, מיידית, מה? עברה כבר שעה ולא, עוד לא הגבת, ובעצם זה אומר לא לחתור ולא לפקשש, זה אומר להמתין. עם הנצח לא מפחד מדרך ארוכה, עם הנצח לא מפחד לחכות שתי דקות לפני שהוא מעלה פוסט. וניסיתי למצוא נתונים לקראת השיעור הזה, לא הצלחתי על כמה ציוצים נמחקים בטוויטר, כמה פוסטים נמחקים אחרי שהם עולים, מתוקנים אחרי שהם עולים. דעתי זה אחוז גדול מאוד מאוד, עוד לא שמעתי על מישהו שהתחרט על משהו שהוא לא העלה. יש משהו גם ברשת שקורא לך למהר, להעלות. אצלי זה התחיל רק בימים האחרונים, אני מצלמת תמונות הכי פרטיות שיש. יש לילות שהילדים מתקבצים אצלנו במיטה כבר בערימות, כאילו. אז יש בבוקר ממש פירמידת ילדים ומשנים אחד על השני, כל אחד באיזה פוזה כזאת, חמודה או לא חמודה, אחד על השני. אני כאילו עשיתי תמונה, רציתי לשלוח את זה רק לאמא שלי. אני מצלמת את זה, עוד ישנים, כולם כזה עוד ישנים, אני מצלמת, אני רוצה לשלוח את זה לאמא שלי. עכשיו, נפתחת לי אפליקציה של פייסבוק, וזה קופץ, אומר, האם תרצה לשתף בתמונותיך האישיות? והוא מכניס לי, אולי זה ותיק, אצלי זה התחיל השבוע, הוא מכניס לי את התמונה שהרגע צילמתי, של הילדים הישנים שלי, שהיא מיועדת אך ורק לעיניים של הסבתא שלהם, וזה כבר פה, כל מה שאני צריכה לעשות זה רק לפרסם. כלומר, המציאות אומרת לך, שתף, פרסם, וכמה שיותר כמובן מהר, וכמה שיותר אישי. רק בשבועיים האחרונים, תסתכלו על המערכת הפוליטית, שני פוליטיקאים התנצלו. העלו פוסט והתנצלו. גם ראש הממשלה, וגם יושב ראש יש עתיד. לא ניכנס לניואנסים, נתניהו העלה פוסט נגד התקשורת, ואחר כך גילה שהוא היה מאוד לא מוצדק, הוא טען שלא מסקרים איזושהי פרשייה של פגיעה בצעירה נכה,
כיוון שהוא חשב שיש שם רקע לאומני כנראה, שפלסטינים פגעו בה, וכנראה או שזה לא היה נכון, או שהיה צו איסור פרסום, אני לא זוכר את הפרטים, אבל העלה, ולמחרת הודיע שהוא מתנצל ומתחרט. יאיר לפיד תקף את העורכת של המהדורה האנגלית של עיתון הארץ, עורכת חדשה, ציין את השם שלה, ציין את השם של בן זוגה, אמר שבן זוגה הוא משוברים שתיקה, ערבב את הכל ביחד, ואחרי יממה התנצל, סליחה, לא קשור, לא הייתי צריך לערבב את הבן זוג שלה וכולי. ג'ודי שלום ניר מוזס, טוב, לא נתחיל למנות, אבל יש פעמים רבות שדברים עולים, מתוקנים, יורדים. אחד הסיפורים הקלאסיים בתחום הזה, אני חושבת, שמלמד, באמת מלמד המון, הוא ציפי לבני, שביום שבו גדי אייזנקו תמונה לרמטכ"ל, רצתה לאחל לו בהצלחה, כמה טבעי. רמטכ"ל חדש, באמת, הצלחתו, הצלחתנו, במובן הכי בסיסי שיש, והיא כתבה את המשפט הבא, בהצלחה לגדי אייזנקוט, תדע כל אם עברייה שגורל בניה בידי המפקד העליון הראוי לכך. עברו כמה דקות, ואז היא פתאום הרגישה שזה אולי קצת גזעני, אולי קצת פשיסטי, זה אמירה מיתולוגית של בן גוריון, כן? ואז היא אמרה ככה, טוב, עברייה נוריד, יודעת כל אם חייל או חיילת. ואז רגע, מה זה גורל בניה? שגורל בניה ובנותיה. מה אני... רגע, אז תדע כל אם חייל או חליה שגורל בניה ובנותיה, זה כבר לא מתכתב, מי יבין מזה משהו? ואחרי כמה דקות זה נמחק לגמרי. זה אימת, זה לא רק המהירות של להגיב, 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 זה גם אימת הפוליטיקלי קורקט. זה בעצם לקחת משפט נכס צון ברזל, וכל כך לגזור זה כמו להגיד, הטובים לטייס, טוב גם לגולני, טוב גם לקריה, טוב, גם הטובות, טוב, גם הרעים. זהו, לא העלבתי אף אחד, מצוין, כן, רק לא הבנתי מה המשפט, הכל בסדר, ציפי, אבל מה... אז אימת, באמת, גם אימת המהירות, אני חייב להגיב עכשיו, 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 וגם אימת הפוליטיקלי קורקט, שבו בעצם אתה לא יכול לצטט כבר משפט עתיק של בן גוריון, כי אני לא סתם עושה ככה עם היד, אני מרגישה ששמים לך אקדח לרקה, לבחור תמיד, תמיד בין שתי אופציות מאוד מאוד רלוונטי, גם השבוע, תשימו לב לזה. אקדח לרקה, מבחן אמריקאי כתוב, שבו אתה צריך לבחור האם אתה איראן או האם אתה מנהטן או סן פרנסיסקו. אין אופציה, אין שום אופציה. או שאתה איתנו ב-100% בערכינו הליברליים, או שאתה עצמך, איך קוראים לו? ישי שליסל, אתה רוצח, אתה איראן, אתה אחמדינג'אד. או שאתה... 100% חשוך, או שאתה 100% נאור, ולא תהיה, אני אומרת, לא תהיה מדינה יהודית דמוקרטית, לדעתי, לא תהיה לא יהודית ולא דמוקרטית, אם לא ניקח חזרה את הטופס של המבחן, נשאל מי למען השם כותב אותו, מי כתב את המבחן הזה, ונגיד לא, זה לא א' איראן וב' מנהטן, ג' ישראל. יש עוד תשובות, ואי אפשר לחיות עם אקדח לרקה, שבו אתה... אין מקום לעמדות יהודיות, לעמדות ישראליות. יש תחושה, בעיניי, השיח הציבורי נהיה, דיברנו על זה שבוע שעבר, השבוע זה נראה אפילו עוד יותר, כאילו אי אפשר לנשום, או שאתה ב-100% איתי, או שאתה לא בשום מקום. אז אומר לנו, זה כבר ברחנו לפוליטיקלי קורקט, אבל קודם כל, הבני קורח לוקחים לילה, יש להם עמדה יותר מורכבת, הם לא רצים עם ההמון, הם לוקחים את הזמן, הם חושבים על זה, וכך בעצם הם ניצלים. עכשיו, המפקד הזה מסתיים, בעצם דיברנו רק על שני פרטים מתוכו, אבל פוקדים ופוקדים, משפחות ושבטים, ואז מגיעים לפסוק שבעצם מסיים את כל המפקד, נסו לחפש מילה מנחה, יש פה איזה סוד בפסוק הזה. אנחנו מגיעים בערך ל-600,000 איש בסוף המפקד. ואז התורה אומרת לנו שבכל הקבוצה הזאת, ובאלה, כן, כל אלה שעכשיו מנינו, ובאלה, לא היה איש מפקודי משה ואהרון הכהן, אשר פקדו את בני ישראל במדבר סיני. כי אמר השם להם, מות ימותו במדבר, ולא נותר מהם איש, כי אם כלב בן יפונה ויהושע בן נון. אנחנו יודעים, דיברנו על זה כאן בהרחבה, חטא המרגלים, כולם מתים במדבר, מדובר באנשים אחרים לגמרי, דור יוצא כנען, והדור שנכנס למצרים הוא כמעט ב-100% אנשים אחרים, ואני חייתי עם זה כל הזמן, פשוט חייתי עם זה בתפיסה הזאת שאוקיי, כולם מתו וכולם עכשיו דור חדש נכנס לארץ. אני רוצה לחשוף סקופ היסטורי, אנחנו לא חושפים פה רק הערב את העובדה שבני קורח לא מתו, שזה בהחלט כותרת, יש כאן עוד כותרת, זה בכלל לא נראה ככה. איך אתם מדמיינים את החבר'ה נכנסים לארץ? צעירים, נכון, כבר נולדו במדבר, דור צעיר. עכשיו תדמיינו מחדש.
המילה המנחה כאן היא איש. באלה לא היה איש, ולא נותר מהם איש. ואיפה אישה? אומר לנו רשי, אבל על הנשים לא נגזרה גזרת המרגלים, לפי שהן היו מחבבות את הארץ. כל הסיפור הזה, כל מי שמת במדבר, זה גברים בלבד. האנשים היו אומרים, ניתנה ראש ונשוב במצרימה, והנשים היו אומרות, תנו לנו אחוזה. לכן נשמחה כאן פרשת בנות צלופחד, הפרשה היפהפייה של חמש נשים שבעצם מבקשות להיכנס לארץ, רוצות להיכנס לארץ. יש כאן, זה בעיניי, זה מטלטל, תדמיינו, ואפילו התקשרתי השבוע, כיוון שאני באמת חדשה בסיפור, הרמתי טלפון לרב, לאורך של ספרים תורניים, מאוד רציני, אמרתי, רגע, אני רוצה לתאר את זה בשיעור, תגיד לי שאני לא טועה. אנחנו מדברים על קבוצה של נשים מאוד מאוד מבוגרות, וגם מאוד מאוד אלמנות. כל הבעלים נפטרו במדבר, והן נכנסות לארץ. אמר לי, כן, הן, הדור הצעיר, אבל קבוצה אדירה ומבוגרת של, אני לא רוצה להגיד ladies first, זה בעצם ladies only, רק נשים נכנסות לארץ, במובן מסוים. היום אנחנו רגילים לדבר על דתיים חילונים, מאמינים, לא מאמינים. מה שחילק את החלוקה המגדרית במדבר, הייתה גם החלוקה המגזרית במדבר. אתה רוצה להגיד דתי חילוני? אתה יודע איך היית אומר את זה? גבר אישה. גברים נשים. הגברים לא מאמינים בבשורה הזאת. בהתחלה הם חוטאים בחטא העגל, ואנשים לא. אחר כך הם חוטאים בחטא המרגלים, ואנשים לא. ואם ראית גבר, ידעת שהוא ימות כאן במדבר, חוץ מכלב ויושע. אם ראית אישה, ידעת שהיא תיכנס לארץ. חוץ מאחת, מרים, שכך קראתי, שנפטרה במדבר. וזה מוביל לפרשה הנפלאה הזאת של בנות צלופחד, לא נתעכב עליה, אבל הם היו איזה מודל, הם היו איזה דוגמה, הבנות האלה, לשאיפה להתקדם לתוך הארץ, מבחינה לשונית, זה מאוד מעניין, רק נעבור על השמות שלהם, לא שמתי לב לזה בעבר, אלה שמות בנותיו, חמש בנות היו לאותו יהודי צלופחד, שמת במדבר, והן מבקשות לעצמם נחלה, והן זוכות לחדש פרשה בתורה, בגלל האהבה הזאת, שוב, הנשית לארץ ישראל, הן נציגות של דור שלם, מאוד אופטימי, מאוד מאמין, והשמות שלהם, תשימו לב, קשורים כולם לזוז קדימה, להתקדם, לנוע, לא לדרוך במקום, לא למות במדבר. תראו, מחלה, זה מלשון מחול, לחול, כן? מחלה, נוע, מלשון לנוע, חוגלה, מלשון לחוג, מלכה מלשון ללכת, ותרצה מלשון לרוץ. יש פה שמות עמוקים מאוד, שאומרים לנו, אנחנו מתקדמות, תנו לנו אחוזה, אנחנו רוצות להיות חלק מהסיפור הזה, למה יגרה שם אבינו מתוך משפחתו. ככה הן שואלות, והן זוכות לשמוע ממש מפי השם, ויאמר השם אל משה לאמור, כן בנות צלופחד דוברות. כלומר, יש פה אמירה אמיתית מאוד, ושוב אני לא נעים לי להעליב את הגברים המאזינים, אבל צריך פה ללכת לרמה טיפה יותר עמוקה. כי הכי קל להגיד, לסיים פה, להגיד, אוקיי, אז כמו שיש נשים, איך זה, גברים ממאדים ונשים מנוגה, זה הספר, הייתי גונבת אותו מאמא שלי כשהייתי ילדה, לקרוא כל מיני הבדלים בין נשים לגברים, זה היו תיאוריות שאנשים הם מערות, וכאילו, כל מיני דברים שגברים ונשים מאוד חלוקים בהם, כאילו הם באים משני כוכבי לכת אחרים לגמרי, אז האמת היא שצריך להגיד, גברים ממדבר סיני, נשים מארץ ישראל, כל אחד מהם הוא באמת באמת מספר סיפור אחר, אבל למה זה קורה? למה זה קורה? עד כדי כך, אגב, רק נחמיר עוד יותר את השאלה, למה ההבדל הזה בין המגדרים? מה קרה? נחמיר עוד יותר את השאלה. לפני 400 שנה, בפולין, פרשן ושמו הכלי יקר, הרב לונשיץ הוא מכונה, שב לפני 400 שנה וכותב את האמירה באמת, התובענית הבאה, תשימו לב, אמר הקדוש ברוך הוא, לפי דעתי שאני רואה בעתיד, היה יותר טוב לשלוח נשים המחבבות את הארץ למשימה של המרגלים, כי לא יספרו בגנותה. לדעתי היה יותר טוב לשלוח נשים כאמור. אנחנו כל כך רגלים להגיד חטא המרגלים, חטא המרגלים. אם זה היו נשים, לא היה חטא מרגלות. עד כדי כך. אז זה שוב מחריף לנו את השאלה, אוקיי, למה? מה הסיפור? מי שעונה בצורה בעיניי מאוד מקורית, מאוד עמוקה על השאלה הזאת, זה הרב משה צבינריה, המחנך הגדול, מה שנקרא אבי דור הכיפות הסרוגות, מקים ישיבות בני עקיבא, והוא אומר לנו
בוא נבדוק מי חינך, אם אתה רוצה לדעת משהו, אתה צריך לבדוק מי היה המחנך. את הגברים, עזרת גברים, מי חינך? אהרון ומשה. בנשים, מי חינכה? מרים, נכון? כולם נביאים, שלושה אחים, ומרים, מרים גם היא נביאה. מרים הצליחה בעבודת החינוך יותר משני אחיה, קובע הרב נריה. משה ואהרון לא עלתה בידם להעלות את המוני העם לדרגה הרצויה. ואילו מרים אחותם עשתה וגם יכולה. איך קרה הדבר? סוד ההצלחה החינוכית בקשר האישי עם המחונכים. מרים שרה ורקדה עם אנשים. אנו פוגשים אותה עושה כך פעם אחת, נכון? רק פעם אחת עם התופים והמחולות. אבל דבר זה ודאי חזר בכל הזדמנות של שמחה, בשבט או במשפחה. התורה, ממשיך הרב נריה, אינה מוסרת לנו פרטים על החיים השוטפים של העם במדבר, אבל המקרה הבודד ודאי מלמד על מנהג של קבע. כך נוצר קשר קרוב בין מרים לחניכותיה, ולקשר זה הייתה השפעה מכרעת. מה שלא זכו לו משה ואהרון, זכתה לו מרים. זה בתחום החינוך, ומי כמו הרב נריה היה ידוע גם בתפילות שלו ובשירים שלו, זה בעצם אומר, לא מספיק לדבר, לא מספיק להרצות כדי להעביר תוכן, צריך לרקוד וצריך לשיר וצריך לחוות ולצרוב את הרשמים וליצור קשר אישי, ואתה רואה? אתה רואה את התוצאה, נשים גברים 1-0 ובגדול במדבר. הוא מוסיף עוד איזה נקודה, וזה מתחבר לכתבה שיצא לי לצלם בימים האלה. הרב נריה אומר שלא סתם בנות צלופחד הגיעו דווקא משבט יוסף. אם אתם זוכרים, ראינו פה שהן מגיעות מיוסף. הנה, תקרבנה בנות צלופחד, משפחות, מנשה, בנות של מנשה, שהוא בן של יוסף. למה הן מגיעות דווקא משבט יוסף? דווקא כי היה חשוב להן, למה דווקא הן מגיעות כאילו משבט שהוא לא גדל בארץ, יוסף, בניגוד לכל האחים שגדלו יותר באוהל של יעקב, יוסף התגלגל למצרים. יוסף מאוד מאוד דאג, מאוד מאוד חשש שהן יאבדו את הקשר לארץ ישראל, כל צאצאיו. דווקא כי הוא גדל בארמון פרעה וגידל את הילדים שלו בתרבות מאוד מאוד נוכרית, הוא דחף בהם את הציונות והיהדות יותר אפילו משאר האחים שכבר גדלו. אם אתה גדל בתוך האוהל של יעקב, אתה מרגיש יותר מבוטח, יותר בטוח. אם אתה בארמון של פרעה שם, פוטיפר, אז אתה יותר דואג מה הילדים רואים. אז כל הזמן הוא מדבר איתם על הארץ ומאהיב עליהם את הארץ, וזה יוצא. עשרות שנים אחר כך, 5 דורות אחר כך זה יוצא, מזכירים לנו שהם הבנות של יוסף. אתה מאוד מאוד רואה את זה בימים האלה. יוצא לי ללוות מקרוב עולים חדשים, כמעט כל יום, מי שרוצה להתרגש, פשוט שיגש לנתב"ג, כמעט כל יום נוחת פה מטוס, אתמול 220, שבוע שעבר 220, עולים חדשים מארצות הברית, מקנדה, מצרפת, זה טקס מאוד מאוד מרגש, טקס קבלת הפנים שעושים להם, ויצא לי ללוות בחורה אחת כזאת, שפשוט הזכירה לי את הרוח הזאת של בנות צלופחד, קוראים לה אלי, והיא ממרילנד, ויש סיפור ציוני מפורסם, שהיא ממש ככה עשתה לי איזה העתק הדבק אליו השבוע, כשפגשתי אותה. משה ברסקי היה חלוץ, הוא שאלה מסקבר לדגניה. ובזמנו זה היה סיפור מאוד מפורסם ביישוב היהודי. משה ברסקי יצא רחוב על סוס להביא תרופות לחבר ששמו שמואל דיין, חלוץ אחר. משה ברסקי נרצח בדרך. על ידי פורעים, כמובן ערבים שהתנגדו לקונספט, ומשה ברסקי הפך לסמל ביישוב העברי. הרב קוק והרב זוננפלד, שבדיוק היו באזור, הם היו במה שנקרא מסע המושבות לעבר החלוצים, כדי לקרב לבבות בין היישוב הישן ליישוב החדש, בדיוק אז נרצחו קבוצת חלוצים, הראשון שבהם היה ברסקי, ואז היה מין רצף כזה של רציחות, ושניהם הספידו אותו בצורה מאוד מאוד מיוחדת, דווקא על רקע הקרע, בין המגזרים אז, והחברים של משה ברסקי, הצעירים, היו צריכים להודיע להורים שלו מה קרה. עולה חלוץ לארץ ישראל, ושמונה חודשים אחרי עלייתו נרצח, והם שולחים מכתב מאוד כואב לעיירה סקבר, ומקבלים בחזרה מכתב חיזוק. המכתב הזה הוקרא באותה תקופה בקונגרס הציוני על ידי חיים ויצמן, זה לא נקרא פה את כולו, אבל באמת מכתב מאוד מאוד מיוחד שכותב הרץ ברסקי, האבא שלו. אבל האמירה המהדהדת מתוך המכתב הזה היא, הננו שולחים לכם את בננו השני למלא מקום בננו שנפל,
מות משה מעלה את כולנו ארצה. התגובה של משפחת ברסקי, אם רצחו את משה בארץ ישראל, אז שלום עולה, שלום זה אח הצעיר, ותוך זמן קצר כל המשפחה עולה. ובאותה תקופה זה היה ביישוב בשורה מאוד גדולה, גם סמלית, גם הנצחה לברסקי הצעיר, אבל גם סמלית, קבר ראשון נכרה בדגניה כדי לקבור אותו, ראשון ולצערנו לא אחרון, ושמואל דיין, זוכרים אותו חולה, ברסקי יצא להביא לו תרופות, שומע על משה ברסקי ועל מה שקרה לו בדרך, הוא מחלים ברוך השם אותו שמואל דיין, וכשנולד לו בן הוא קורא לו על שם משה ברסקי, ולבן הזה קוראים משה דיין. הסיפור הזה שהננו שולחים את בננו השני למלא מקום בננו שנפל, זאת אמירה, הסיפור הזה ממש ראיתי אותו מול עיניי השבוע, בחורה ששמה אלי ממרילנד, שגדלה שם ומסיימת בג'ון הופקינס בבית ספר הזה לימודי אחיות, כן, נהיית אחות נרס בארצות הברית, והיא כבר בת 23, והיא לא מרגישה בבית, היא לא מרגישה במקום, והיא שומעת בחדשות על הרצח של דפנה מאיר, השם יקום דמה, בפתח ביתה באותניאל, והיא מתחילה לצלול לסיפור החיים של דפנה, ומגלה שדפנה הייתה אחות. והיא מתחברת מאוד מאוד לסיפור החיים שלה, ומגלה טקסט שנקרא תפילת האחות, שדפנה כתבה לעצמה, תפילה פרטית שהיא הייתה הולכת איתה בבית החולים. היא מתרגמת לעצמה לאנגלית את הטקסט הזה, מתחילה להסתובב איתו, טקסט מאוד מאוד מיוחד על כך שהיא מתפללת שתהיה לה ברכה ושגם לא תתבלבל בתרופות, גם תיתן אותם במאור פנים, שהתרופות יעשו את שליחותם, שתהיה נחמדה לחולים שהיא מטפלת בהם, שהיא עצמה לעולם לא תזדקק לתרופות, באמת משהו מאוד מאוד מרגש לראות עם כל מה שאנחנו שומעים על חדרי מיון בארץ והיחס בין רופאים לחולים לצוות, לחשוב שמסתובבת רופאה בסורוקה, שם היא עבדה, עם הטקסט הזה צמוד אליה כתפילה צמודה, ואלי מתרגמת לעצמה את זה לאנגלית, אבל מחליטה שזה לא מספיק, והיא מחליטה שהיא עולה ארצה תחתיה. אם רצחו פה אחות בארץ ישראל, זה בשבילה סוג של איתות שהמקום שלה לעבוד בו כאחות זה כאן. היא עלתה לארץ לפני 10 ימים, הגיעה לכאן, היא תתחיל עכשיו אולפן, מה שנקרא מדיסין אולפן, זה אולפן של רפואה, של תחומי הרפואה, כדי לעבור מהר את ההשלמות בעברית, ולהתחיל להיות רופאה כאן בארץ, היא כנראה תעבוד בהדסה, ואני זכיתי ללוות אותה, ולהפגיש אותה עם נתן מאיר, עם האלמן של דפנה, לעשות איזשהו מפגש ביניהם, שבו היא בעצם סיפרה לו את כל הסיפור המאוד מאוד מרגש, שכמובן היה מאוד משמעותי גם בשבילו. הערב, דרך אגב, אלמלא היה שיעור, אז הייתי ממשיכה ללוות את אלי. הערב אלי היא באותניאל, למשפחת מאיר יש בת מצווה, אחת הבנות של דפנה, הערב היא בת 12, ויש שם מסיבה בת מצווה ביישוב, ואלי היא ממש אורחת הכבוד מבחינתם, היא שם עכשיו. ושלחתי לשם צלם שמצלם את האירוע, אבל זה תהיה איזושהי סגירת מעגל של כל הכתבה וכל הליווי הזה, וכל השבוע, תוך כדי שאני קוראת את הפרשה, דווקא יוסף, דווקא בחול, אם זה במצרים, אם זה באמריקה, לפעמים דברים הם יותר בסיסיים מאשר לנו. לנו זה כבר מובן מאליו להיות פה, נו, אנחנו לא מרגישים כל בוקר את מה שהיא מרגישה. היא אמרה לי, לקום בארץ ישראל, כן? אני קמה כל בוקר בארץ ישראל עם 5 ילדים במיטה. כאילו, מה, לא, זה, מי שמגיע, וזה בדיוק מה שיוסף רצה לטעת בהם שם בחול. אנחנו, דווקא בגלל שאנחנו שם, לפעמים אנחנו מתגעגע יותר, נבין יותר את גודל החובה וגם את גודל הזכות, ממש הרגשתי את זה עליה, כמובן את הרוח הזאת של בנות צלופחד, מאוד מאוד ראיתי אצלה, וגם הסיפור, שוב, אותו סיפור היסטורי של אנחנו שולחים את בננו תחתיו, מישהי ששומעת חדשות ומה זה אומר לי, מה זה אומר לי המהדורה האחרונה, מה זה מחייב אותי לעשות, אז ממש היה לי ככה חיבור בין המציאות שסיכרתי לבין, מבחינתי זה הכותרת הראשית השבוע, אני לא יודעת מה מבחינתכם, אבל זה מה שקרה, אז זה מה שנלמדות אותנו הבנות של צלופחד. אני רוצה שנמשיך לעוד בנים, הבטחנו שהרבה בנים של ילמדו אותנו כאן, והבאים שילמדו אותנו משהו, הם ילמדו אותנו בעצם מה לא. והבנים האלה הם הבנים של משה, שלא מוזכרים בפרשה עצמה. מי היו בניו של משה? אנחנו יודעים שקראו להם גרשום ואליעזר, גם בשביל זה הייתי צריכה גוגל, לא זכרתי, גרשום ואליעזר. האם הם ממשיכים אותו? האם הם יורשים אותו? האם הם מוזכרים באיזשהו אופן?
בניגוד לתפיסה, זה כל כך בסיסי, נכון? בכל מוסך זה משה ובניו, נכון? רחמה ובניו, עזרא ובניו, גם בכל משרד עורכי דין זה משמו ובניו, נכון? זה תמיד יהיה, סליחה, ציפי לבני ובנותיו גם. וכלביו המאומצים, שנצא בסדר עם כולם. אבל לא, באמת, הביטוי הזה, אפילו באנגלית, זה and sons, נכון? זה תמיד כזה כאילו and son, נקודה. זה תמיד, איפה משה ובניו? איפה משה ובניו? בתורה אין זכר, במדרש יש קטע מאוד עוצמתי, מאוד נוקב, שבו משה בעצם אומר, מיד אחרי שבנות צלופחד יורשות נחלה, אומר משה, אם הבנות יורשות, בדינו שירשו בני את כבודי. אומר לו הקדוש ברוך הוא, זה לא עובד ככה ביהדות. אומר לו הקדוש ברוך הוא, בניך ישבו להם ולא עסקו בתורה. יהושע, הרבה שרת אותך, הרבה חלק לך כבוד, הוא היה משקים ומעריב בבית הוועד שלך, הוא היה מסדר את הספסלים, הוא פורס את המחצלאות, הועיל והוא שרת אותך בכל כוחו, כדאי הוא שישמש את ישראל. זה אפילו קצת מעליב, אומר הקדוש ברוך הוא למשה, הבנים שלך, איך זה? בניך ישבו להם ולא עסקו בתורה? זה לא מספיק להיות בן של, דיברנו קודם, זה הכל פה בנים של, ראינו את בני קורח, את בנות צלופחד, ועכשיו את בני משה, זה לא מספיק להיות בן של, יהושע עובד על זה קשה 40 שנה, משה מבין שזה לא יקרה, ושימו לב מה הוא מבקש מהקדוש ברוך הוא, באותה סיטואציה מאוד ככה דרמטית, הוא כבר רואה את הארץ מרחוק, לא זוכה להגיע אליה, אבל רואה אותה, הרבה פרשנים לומדים מזה שזה עצם ההבטה בארץ ישראל היא זכות, גם לראות אותה מרחוק זה סוג של, זה פרס שהוא, ניחומים במרכאות שהוא מקבל, זה הגדרה שלי, אבל גם לראות אותה מרחוק זה משהו, ואז אומר לו הקדוש ברוך הוא, אתה עומד להיפטר כאן, וידבר משה אל השם לאמור, למטה, וידבר משה אל השם לאמור, יפקוד השם אלוקי הרוחות לכל בשר, איש על העדה, אשר יצא לפניהם, ואשר יבוא לפניהם, ואשר יוציאם, ואשר יביאם, ולא תהיה עדת השם כצון אשר אין להם רואה. ויאמר השם אל משה, קח לך את יהושע בן נון, איש אשר רוח בו, ושמחת את ידך עליו. איש אשר רוח בו. קודם כל, זה לא רק לא הבנים של משה, על שם מי נקראת הפרשה? פנחס. פנחס עושה מעשה קנאות, מוצדק, אבל מעשה קנאות קודם לכן, לא הוא זוכה לרשת את משה. מנהיג, זה איש אשר רוח בו. התורה, ולא נעסוק כאן במעשה הוא של פנחס, אבל הוא לא מקבל את הירושה, גם לא הבנים של משה, מי כן? איש אשר רוח בו. מה זה ההגדרה הזאת? תשימו לב שמה שמשה מבקש זה בעיקר את המילה רואה. משה עצמו הוא רואה צון, אנחנו מכירים את הרואה צון, ככה הוא רואה מנהיג. הקדוש ברוך הוא מוסיף פה איזשהו אלמנט, איש אשר רוח בו, ארבע מילים שגם הם מאוד מאוד משמעותיות. אני רוצה שנראה כל מיני הגדרות של מה זה אומר איש אשר רוח בו. ריבונו של עולם, לפי המדרש, ככה אומר משה, ריבונו של עולם, גלויה לפניך דעתו של כל אחד ואחד, ואינם דומים זה לזה. מנה עליהם מנהיג שיהיה סובל כל אחד ואחד לפי דעתו. אם יש הגדרה לשיח הציבורי שלנו היום, זה שאף אחד לא סובל אף אחד לפי דעתו. אומר משה, מנהיג אמיתי, כמה זה שונה מהשיח הפוליטי, הוא לא מדבר פה על פוליטיקאים, מנהיג אמיתי סובל כל אחד ואחד לפי דעתו. מוסיף רשי, מה זה איש אשר רוח בו? שיוכל להלוך כנגד רוחו של כל אחד ואחד. כלומר, לפגוש את הרוח של כל אחד, להכיל אותה, להבין איפה בדיוק הוא נמצא. שימו לב שכששואלים אותנו, סתם, מה המרחק של עץ מסוים מאיתנו, לא אגידו, סליחה, מה המרחק, הרסתי את הכל, מה המרחק של עץ מסוים, אני אגיד 20 מטר, למה? ממני. שוב, לא שאלו אותי, שאלו אותי, מה המרחק של העץ הזה? אני אגיד 20 מטר, כי ברור לי שזה ממני. מנהיג אמיתי רואה מה המרחק שלו, מזה שנשען עליו, וגם מזה שנמצא באוסטרליה, וגם מזה שרחוק ככה ונמצא פה. ללכת כנגד רוחו של כל אחד, זה להצליח להיכנס לעיניים, להצליח להיכנס למשקפיים של כל אחד, כמה זה קשה, אבל זה לא מספיק. לא רק בשורת הפלורליזם ובשורת הסבלנות, יש גם שאיפה הלאה. איש אשר רוח בו, אומר רבי עובדיה ספורנו, כן, הספורנו, איש אשר רוח בו מוכן לקבל אור פני מלך חיים. הוא רוצה יותר,
הוא בעצמו שואף למעלה, הוא רוצה לשאוף, שמענו קודם את הביטוי אלוקי הרוחות, איש אשר רוח בו הוא שואף אל אלוקי הרוחות, הוא רוצה לא רק להכיל את הרוח של כולם, אלא גם לקחת אותם לאנשהו, לקחת אותם לאיזשהו כיוון, וכל השבוע אני הרגשתי שמה שחסר לי זה אנשים שלא קובעים את דעתם לפי הפיד, כלומר הם לא קמים בבוקר, קוראים את הפיד ולפי זה מגבשים את דעתם, לא הכי מעודכנים, לא הכי up to date, והרגשתי שיש משהו באיש אשר רוח בו שאומר לנו גם שהוא בן אדם שהוא לא עדכני, לא, הוא לא מגניב, הוא לא, איש אשר טרנדיות בו, איש אשר רוח בו. במובן מסוים, לא מצב רוח שלו כאילו לפי... אמרתי לכם את זה שיש איזה מחקר שמצב רוח של בן אדם זה לפי, לפי הסלולה שלו, כאילו כמה שהיא טעונה, אם היא על 100% הוא כאילו בהיי. אז כאילו בן אדם שואלים אותך כאילו מה שלומך? 37%, כאילו, לא משהו. לא בן אדם שמצב רוח שלו, זה. לא בן אדם שחי את מה שסביבו. בשיחה עם גיסתי, גיליתי שוב פעם השבוע, איך בן אדם הוא תבנית נוף הפיד שלו. מבחינתי, הנושא המרכזי זה התאגיד. זה מאוד מדובר בברנז'ה, היה צריך לקום גוף תקשורת חדש עוד חודשיים, הוא יקום בסוף עוד שנה וחצי, אם בכלל. זה משפיע את זה לקולגות שלי על מקומות העבודה של מאות אנשים מסביב. מבחינתי על זה כולם מדברים עכשיו. זה כאילו מה שחופרים בקבוצות, זה נראה לי... גיסתי מבחינתה הכותרת הראשית, מה שכולם מדברים, מה שכולם חופרים, מה שקורה השבוע, זה כנס בניין שלם בבנייני האומה. אז מה האמת? האמת היא שכל אחד הוא התבנית והשיח שהוא שם סביבו, ויש עוד הרבה מאוד פידים בעולם. מה זה להיות, ללכת כנגד הרוח של כל אחד ואחד? זה גם לשמור על איזה סוג של עצמאות מחשבתית, על סוג של איזה ניקיון ויציבות, ובאמת מצאתי, אחרי שהרגשתי, מצאתי את זה, בסדרת הספרים המופלאה של הרב נבנצל, שערך אותה הרב יוסף אליהו, הרב נבנצל אומר לנו, יהושע לא זז מהאוהל, לא זז ממשה, לא זז מהלימוד, לא זז מהריכוז. הוא למד והעמיק ובנה את עצמו, ולא בדק כל בוקר מה אומרים בשווקים. לכן דווקא הוא המנהיג המציאותי, המחובר והריאלי ביותר. כלומר, לא לבדוק את הלך הרוח ואז להחליט מה דעתי, לא מישהו שיגיד לי מה דעתו על השערה האחרונה, אלא מישהו שעדיין לא התעדכן עליה. הוא עדיין לא התעדכן עליה. הוא עוד אוחז ברב קרים. הוא עוד לא התעדכן לשערות החדשות. וזה גם, זה הגדרה בעיניי נחוצה מאוד לאיש אשר רוח בו. ואחרי שדיברנו על בני קורח ובני בנות צלופחד ובני משה, אני תכננתי, אמרתי, אם יישאר לנו זמן, נשאר לנו, התחלתי לספר גם על בני ברור חיל, זה לא בפרשה, זה בספר אצל חנן פורט, במעט מן האור, משהו שבני ברור חיל, ברור חיל זה קיבוץ בנגב, גם מלמדים אותנו, גם על פרשת פנחס, הוא מגיע לשיחה, לא כתוב כאן התאריך, אבל הוא מגיע לשיחה בקיבוץ, קיבוץ ברזילאי, מזוהה מאוד עם עולים מברזיל, והוא כותב קטע נפלא על סבלנות ועל קנאות, ואני פשוט אשתדל להקריא אותו, היום עשיתי מה קראתי וגם מה קראתי בו, קצת הלאה, לאן זה לקח אותי הדברים. הדברים שלפניכם, כותב חנן, מתעדים שיחת נפש סוערת שהתקיימה בקיבוץ ברור חיל שבנגב. זה לא היה שיעור פורמלי בפרשת השבוע, אבל דווקא באמצעות שיחה חופשית, נדמה לי שאפשר להגיע יותר אל לב הדברים. בעיקר במושגים טעונים כל כך של סבלנות וקנאות בפרשת פנחס. והוא מתחיל, הוא עושה כזה שלוש כוכביות, הוא המציא את זה עוד לפני בנט, יש פה כזה שלוש כוכביות, ואז הוא כותב, למה כל כך אכפת לך מאיתנו? הרעים עליי קיבוצניק ותיק ומסופם מברור חיל. למה אתה לא יושב בשקט? למה אי אפשר לקיים יחסי סובלנות אמיתיים ופלורליסטיים? כל אחד חי באמונתו. בלי לשנות את חברו. אכן עניתי להם דברים כדורבנות, והתכווצתי קצת מול המתקפה החריפה. אבל כיוון שהפגישה מתקיימת בביתכם, ביוזמתכם, הקיבוץ הזמין אותו, כן, המתנחל, הדתי, וכיוון שאנו עוסקים בסובלנות, אבקש שתנהגו בי במידת הסובלנות של מכניסי אורחים, ותאפשרו לי להשיב. כבר טוב. סובלנות היא מילה נפלאה, הוא אומר, כן? אבל... צריך לשקול היטב באיזו סובלנות מדובר. למשל, הוא אומר, שוו בנפשכם תופעה חמורה. בנים עוזבים את ארץ ישראל ויורדים מהארץ. האם נשב, ניתן להם לעזוב
ונאמר שאנחנו סבלניים, או איש שמגלה שאשתו מפנה לו עורף ומתרועעת עם זרים, האם הוא ינהג בסובלנות כלפי התופעה הזו? יש שלוש סיבות, הוא אומר, לסובלנות פגומה. זה ממש ניתוח פסיכולוגי, לא לברור חייל, לקורא, לא סתם הוא מביא את זה בספר. שלוש סיבות לסובלנות פגומה. הסיבה הראשונה היא, אי ביטחונו של האדם בצדקת דרכו. לכן הוא מתייחס בסובלנות לתופעות שסותרות את דרכו. יש לו בעצם ספק אם הצדק בכלל עמו. למשל, אם האדם בעצמו איבד אמונה ברעיון הציוני, הוא התייחס בסובלנות לירידה מהארץ. אם לבעל לא אכפת כבר מחיי המשפחה, הוא התייחס בסובלנות אם אשתו נוטשת, וכולי וכולי. אם יהודי מפקפק, האם התורה בכלל אמיתית, ודאי שהוא התייחס בסובלנות לאחרים שפונים עורף למורשת. אז סיבה ראשונה זה, אני בעצמי לא כל כך בטוח, אז בטח שאני סבלן. סיבה שנייה, בניתוח הפסיכולוגי הכואב הזה, אדישות כלפי הזולת. אני כבר כן חושב שהצדק איתי, אבל זה צדק פרטי. באמת לא אכפת לי מבני משפחתי, מהחברים, מבני עמי, מהעולם כולו. זה לא מחייב אותי. אני אדיש כלפיהם, והאדישות היא בעצם הסובלנות שלי. למשל, הוא אומר, אי אכפתיות כזאת, היא כאילו סבלנות נאורה. בעצם התחושה בפנים היא, מצידי שהם ילכו לעזאזל. מצידי שיתבשלו במיץ של עצמם. מה לי ולהם? למה אכפת לי מהם? אז אחרי שאמרנו שבן אדם יכול להיות סובלני כי הוא בעצמו לא מאמין במה שהוא אומר. אחר כך הוא יכול להיות סובלני כי זה פרטי, אבל מה אכפת לי? איך הוא אומר? שהתבשלו במיץ של עצמם. זה היה הסלנג כנראה באותם שנים בברור חייל ובכפר עציון. הסיבה השלישית, לסובלנות שהיא סובלנות לא נכונה, אובדן אמונה בעצם היכולת לשנות את המציאות. בנקודת מוצא כזאת, אומר חנן, אתה מאמין. וגם אכפת לך מאחרים, אבל אתה לא זועק ולא מוחה, כי אתה לא מאמין ביכולת לשנות. אתה לא יכול באמת להודות בפני עצמך, לכן אתה מוצא מפלט במילה הגואלת הזאת, סובלנות. זה פותר אותך מלעמוד פנים אל פנים עם העובדה שאתה בעצם חסר אונים, ולא באמת מאמין שאפשר לשנות ואפשר לשכנע. ואז הוא אומר להם, זו סובלנות. מה עם המילה קנאה? לכאורה מילה מאוד מאוד שלילית. אבל המעשה של פנחס, נזכיר, מעשה של פנחס מתרחש עוד בפרשה הקודמת, הוא הורג שני חוטאים מול פני כל העדה. המעשה של פנחס הוא לא הלכה. פה הוא מתחיל להסביר, הסבר שלא היה רע להסביר גם בימינו, מה ההבדל בין מה שכתוב בתורה כפשוטו, בפסוקים, בתורה שבכתב, לבין תורה שבעל פה. קנאות אמיתית, אתה רוצה להיות באמת קנאי? קנאות אמיתית מחייבת תשומת לב, כאב, אכפתיות, חיוך, עזרה. זה להיות קנאי. זה שקראת בפסוקים בתורה, אתה רוצה לתרגם את זה הלכה למעשה, לחיי יום יום, מה היהדות אומרת לקנאי לעשות? ואז הוא מסביר, זאת קנאות אמיתית. אני רוצה לומר לכם, חברי ברור חייל, חילול שבת למשל, לא פוגע ברגשותיי אם הוא מסתחולל לנגד עיניי. זאת דרך חשיבה שטחית. הוא פוגע בי כי הוא נעשה על ידי יהודי עצמי ובשרי. ואני חש שיש לנו משמעות משותפת. כך אתם חשים ודאי כאב ועלבון אם תראו יהודי מרביץ לחברו או יהודי יורד מן הארץ. אתם תיגשו ותנסו לשכנע אותו. וכאן הוא מגיע לסיום. לא להרביץ, לא לכפות, לא לקלל, אבל לשכנע, אבל להסביר. זאת הקנאות, במרכאות או לא במרכאות, לנסות ליצור קשר, לנסות להנגיש, לנסות להסביר ולבאר, לנסות להבין מה בלבכם, לנסות למסור לכם מה מתרחש בנפשי, מתוך תקווה שאותם מעיינות שמחיים אותי, אולי ימצאו מסילות גם ללבבכם. סיימתי את הדברים הנרגשים, וחשתי שהסתלקו כאן מחיצות של ניכור. נפרדתי מהם, ורכז התרבות שליווה אותי לרכב אמר, לערב הזה יש בהחלט טעם של עוד. ולי זה השאיר טעם של עוד. אז בחיפוש קצר, בדקתי מה זה ברור חייל. מוזמנים לבדוק. זה מצחיק שחנן מגיע ומלמד את בני ברור חייל מהי קנאות. קנאות אמיתית, קנאות לדברים חיוביים. כמו שהוא אמר, קנאי זה להיות אכפתי וקשוב ולבבי. ברור חייל הוקם ערב קום המדינה במסירות נפש אדירה, זה היה היישוב האחרון שהוקם טרם קום המדינה, כמובן במסירות נפש של גוף,
ב-1948, אבל ברור חיל בגמרה מופיע בשני הקשרים במקורות העתיקים שלנו. זה באותו מקום, זה נקרא ברור חיל כי זה שם. בתוספת המסופר על רבי יהושע ורבי יוחנן בן זכאי ועל דיני מעשרות, הגיעו לברור חיל והיו שואלים על התמרים האם לאסר או לא לאסר, ובמסכת סנהדרין מסופר שברור חיל, בתקופת בית שני בימי גזרות אנדריאנוס, היה מקום נדיר שבו בסתר היו מקיימים ברית מילה למרות האיסור. אתה מדבר איתי על קנאות ועל מסירות נפש, אתה נמצא במקום שמסר מוסר נפשו ב-48, אגב גם היום פה ושם לצערנו תחת קסמים, ומקום שהוא סמל לדבקות במעשרות, בלעשר, ובברית מילה, גם כשיש גזרה וגם כשאסור אתה עומד על הזהות שלך. אז ודאי צריך להיות סבלני וסובלני ולהאיר פנים לכל אדם, אבל קנאות אומר להם חנן, זה לא מילה פסולה, בעצם מוזר לי שהוא לא כותב את זה. אתם יכולים ללמד אותי מהי קנאות אמיתית, איך אנחנו מתעלים אותה ומה אנחנו עושים איתה 2000 שנה. אני רוצה לסכם, אני לא יודעת מה תהיה השערה בשבוע הבא שבו ניפגש, אבל על כל שערה שלא תבוא. מבני קורח אנחנו לומדים גם שאפשר לתקן וגם שאפשר לישון על זה לילה. מבנות צלופחד אנחנו לומדים, טוב כמובן של ladies, ladies first, אבל גם ממרים, איך לחנך דרך חוויה אישית, לצרוב חוויה אישית. מבני משה למדנו שלא מספיק להיות בן של, וצריך להיות איש אשר רוח בו. ומה זה אומר באמת איש רוח? ומבני ברור חיל, אני חושבת, דווקא מהם למדנו גם על סובלנות וגם על קנאות, קנאות נכונה ואיך מתעלים אותה. תודה רבה, פגש פה בעזרת השם שבוע הבא, פרשה חדשה, יום רביעי ב-9, תודה, לילה טוב.